או אם אתם בלייב, תגידו לי שמתחילים לראות אותי. הנה שנייה. אני גם אמור להיות באור מזלם. הנה נרשם עכשיו. נשמע את כולם. חבר'ה, מי שפה בלייב, ברוכים הבאים. רק שנייה, אני איתכם. טוב, רואים טוב, שומעים טוב, אני ערף, אני יודע להוריד את הפלו. כן, למה? רק שמרו על השפה, אל תזכרו. למה שומעים אתכם? למה שומעים אתכם? למה לא שומעים אתכם? אז מה? אז? נו, אז מה הקטע בזה? אתם רוצים? אין לי בעיה להיכנס לדיסק עוד שנייה. עדיף. לדעתי עדיף דיסקורד, אבל מה שאתם רוצים, כאילו, סתם טומטם אם אני... טוב. הופה. אמרת לי לצאת מהטים של הפרויים, נכון? טוב, שנייה, בוא נראה. אני עכשיו הולך לבוסטים. טוב, אני קונה בוסטים להכל. עלה לי 9,000, כן? עלה לי 9,000. תודה רבה לך על הבוסטים, אני מעריך אותך מאוד. מת. וואה, נביחות יש פה. שמע, אני אגיד לך משהו, אחי, אני... במקום הסטייל הזה, אני אתן עם הסטייל הזה. נראה לי שעדיף שאני אסתובב ככה. חבר'ה, לכל מי שבלייב זה לא באמת המשתמש שלי בפלייסטיישן, אז אין לכם מה לשלוח פה בקשות חברות. המשתמש הזה יורד מהפרק ברגע שאני אסיים עם המשחק. אני מרגיש כמו יוטובר, אחי, אני לא יודע מה להגיד לך. אני מתאפר.
אני יודע, אין, כן, זה הרבה. לא, מה, כאילו, אני לא יודע במונחים של גיימינג אם זה טוב או לא טוב. לא שומעים את המשחק, הם אומרים גם. למה? שנייה, בוא נראה מה ליאור יגיד לי דקה. אמרו לי שאתם... ליאור, אתה שומע? השתקתי את המיקרופון, הם לא שומעים, החבר'ה פה במשחק לא שומעים את המשחק, והם לא שומעים גם את החבר'ה שאיתי בפארטי. מה? מה? לא שומעים את המשחק ו... לא שומעים את החבר'ה שאיתי בפארטי. חבר'ה, לכל מי שפה בלייב,
מה? אולי שומעים אותי? תודה. הם שומעים את המשחק? הם שומעים את המשחק? תגיד אם שומעים אותי בלייב. איכס, אני קולה רק וייטים. כי אתה נתחמם קצת, אני לא רגיל לזריקה הזאת, באמת אני לא רגיל לזריקה הזאת. ער לי בכלל, כי כי כי. מבאס שאני כל הזמן... נראה לי אני אחזיר את המד, נראה לי אני אחזיר מד, נראה לי תביאו לי מד. נראה לי שעדיף אם אני, אם אני לא זה, אם אני כבר לא באופשנס, נכון? והסטינגס שוט מיטר, לא. אבל למה זה בצפה של הקבוצה? שנייה. זה פרויים של חמש. זה פרויים של חמש. להתרגל לזריקה. וואלה, עדיף שתשנה לי את הכלייה נראה לי, גם אני חושב שצריך לשנות את הכלייה, אני לא כל כך רגיל אליה. לא, לא, עזוב את המד. מה זה מש... עזוב... שמע, אני צריך להתחיל להגרין איתה, למה? אני לא עושה את הסל. שומעים אותי חלש כאילו, עכשיו טוב? שומעים אותי נשים? מה? הייתי בשיחה עדיין? כן. בעיקרון שלי סבבה, אני אומר, אם אתה צריך עוד משהו, תרים טלפון, אני פה. טוב. יש עוד איזה משהו? תקלה או משהו? לא יודע. אני אשים מוזיקה רק. טוב, יאללה. אתה יכול לנתק לי. אמא! אמא! אני צריך את הרמקול שלי! אל תכנסי, אל תכנסי, אני צריך את הרמקול שלי! טוב, אני עוד מעט אשים מוזיקה חבר'ה, שיהיה לנו קצת מוזיקה ככה לכיף. וואו, זה קופירייט?
אני רק לא צריך לדעת, אני רק צריך לדעת, כאילו... מה לא עשיתי, ניסיתי, רחוק לבד זה קצת מסוכן. רציתי לחזור לעצמי סתם אחד כמו כולה. כמה צעקתי, שתקתי, במקום לדבר הוצאתי עשן. אם רק אני יודעת מה קרה לי, כמה ניסיתי לשמור עליך, כמוני משוגעת, איך דומה לי. אולי אמא שלי קטלנית עוזרת לי פה בבעיות הטכניות, מביאה רמקולים, עניינים, נותן לה בקרדיט. אני אגיד לכם מה, אין לי פה פליס בלי קופי רייט, כאילו זה משנה. זה לא משנה, זה הכל צנע, הכל טוב. שומעים טוב? כאילו, תגידו לי איך שומעים בלייב, אבל תשתיקו את עצמכם שנייה, תגידו איך. אני לא מבין, אבל למה שומעים אותי חלש, כאילו, מה את השטויות האלה? שומעים אותי באמת חלש? כאילו אתם שומעים אותי חלש אם אתם מתחברים שנייה? שומעים טוב, יאללה חבר'ה, אל, כאילו לא לחפור עם, לא לחפור בצ'אט, אלא לא שומעים, כן שומעים למה, כאילו אנשים שומעים טוב, אז כאילו יכול להיות שזה בא בטלפון שלכם. באמת שומעים רואים בלאגים כאילו קצת רואים בלאגים קצת שתדעו, רואים בלאגים ביוטיוב. אליו מה? אין אדם שראה לי שהיה שחולים במכבי, זה במוזיקה? לא, מה? מעדיף משתכבד את המוזיקה בכלל זכויות יוצרים וכדומה. אבל אני אגיד לך מה, אני לא יכול, כאילו שומעים רק אותי, לא שומעים כאילו מוזיקה. יש נון קופי רייט, תשתמש בנון קופי רייט. אבל אין, אבל איך אני אשתמש בה, אני משתמש עם היוטיוב. ביוטיוב אתה רושם, נון קופי רייט. כן, אבל אני על הלייב. מה הכוונה? כאילו אני לא יכול להיות, טוב לא משנה, אני אסתדר. שלושה.
ceiling in fire. Open the shoreline together. Watch the flames climb high into the night. Calling out for the rope. Send by a meal. Why, for Dora? Nice. שמע, אני לא עוזר מהפינה. תשמעו, אני לא נכנס לרימון, למה הבאתם לי שחקן שוואלה הוא... לא לוקח מי ישמע ריבונדים. תגיד, מי זה השחקן שלהם? מי זה שמשחק איתם? כמה נורד את הוצאה שלנו, זה ארבע? לא רואים לנו מסך הזה. וואי, חבר'ה, כל מי שבצ'אט שיכול להפסיק בבקשה לרשום לי הודעות וישלח לי בקשות חברות, אני אשמח. תפסיקו עם זה, חבר'ה, אני מבקש מכם יפה. איפה שמסירה? לא משנה, לא
אבל שתי פינות פנויות, אחי, שתי פינות פנויות. הם רק מרימים לובים אחי לגבוהים. הייתם מביאים לי ריבאונדר ווינג נראה לי, היה עדיף. בואו פיק אנד רול בק פיק, אתם יודעים מה זה? שאני חוסם למישהו מאחורה. תסתכל, הגבוה יחסום לך, אני אחסום כזה של הגבוה. תקשיבו, לא משנה, עזבו. לא, אני, יש לי תרגיל שעובד כאילו, אני לא יודע אם הוא עובד בטורקיה, אבל יכול לנסות. כן, מה? למה אני קולד אבל? למה, כי אני מספים ריבוע כאילו? אתה יכול לעשות פיק אנד רול איתי אם אתה רוצה, יש לי חסימות טובות. למה? שלי קלעי.
אם אתה עושה איתי פיק אנד פופ ואז כאילו אני דופק את הפופ ואז אתה מבין מה אני אומר? ואז כאילו אני אמסור למישהו פנוי. מה לעשות? וואו שמע, מסבירים אותי, חכה שנייה, איך אני מבטל את ההודעות? שמע, עד 2004 מקבל בן אחרי המשחק הזה. אני גם דואג שהוא... הנה אני! למה? הייתי פנוי! אם היה לי אפשרות לשים סל במשחק הזה, זה היה עכשיו. קורנר, תחזור.
חבל, הייתם עושים לי שחקן שהוא רק הגנה, אם אני כבר במילה עומד בקורנר. כאילו דיפנסיב. יש לך ארבע עבירו.
רימר, אין לי, הרימון שלי על הפנים, אחי. הייתם פותחים לי רימון אירועים, אחי, בזונה. משולש דוריטוס שמתפוצץ בפה, קראנץ' באוזניים, גריל על הפרדה. יש עליי פצפון. שמעו, תן לי להחליף לפיינט ביסו לגלאס קלינר, אחי, תן לי להחליף למשהו גבוה. באמת אני במקום, אני בקושי זורק, אז תנו לי לפחות להיות בהגנה, אחי, שיהיה לנו עזרה בהגנה. אתם רוצים שאני אחליף שחקן? הלאה, אני איתכם. יו, וואלה, פירקו אותנו. אני אגיד לכם מה, אנחנו... תן לי להחליף שחקן, אחי, זה חרה של שחקן, אני באמת לא יודע לשחק איתו, והוא גם לא עוזר לי בכלום.
מה אני עושה איתו כבר? כלום. זה כאילו אתם משחקים 5 על 4, אני מחליף, אני מחליף אותו. נו, ברור שאני אמרתי ווינג, אמרתי את זה, מה אמרתי את זה מההתחלה, מה אני אעשה? כאילו, שמתם לי פליימקר, כאילו אני אלך לשחק פליימקר. חשבתי שחקן. Two ways finisher, two way finisher יכול להיות סבבה, לא? Glass cleaning lockdown, rebounding guard. יש לי glass cleaning lockdown, יש לי rebounding guard. יש לי two way finisher, מה זה? לא, אוקיי, סבבה, אז אני... בוא נראה את הריבאונד... פינישר... יש גם ריבאונדר גארד, ריבאונדינג גארד, זה טוב? זהו. תן לי לשנות את הבג'ים כמו שנוח לי, תן לי לשנות את הבג'ים כמו שנוח לי, אני... אני יודע מה, אני יודע שחק טוקי. הייתי מעדיף ריבאונדינג ווינג, ריבאונדינג ווינג, אבל זה לא לבקשתי פה. גריזליז, בוא נראה אותו. בוא נראה על מה מדובר. הוא 6-7, מצוין. בואו נראה את הבג'ים. לופסיטי פינישר, קונטקט פינישר, אנטלס פינישר. בג'ים בקליעה שלי 18. הדיפנס שלי 21, תראה את הדיפנס, מצוין, הדיפנס מדהים. במקום צ'ייס דאון אני אשים קלאמס נראה לי. אני לא צריך פוגוסטיק, צריך אותו על סילבר. אני צריך גם... אינטרספטור אני חייב. אני לא צריך פוגוסטיק לדעתי בכלל, אבל בסדר. טוב, אתם מציעים... נכון, לא ראיתי את הבריקול בכלל. שנייה. למה? נוריד פרוטקטור אני חייב. טיירלס דפנדר אני חייב, לא? סילבר. למה אבל? בשביל מה? ריבאונד 16 אני יכול לשים גולד, לא? שאתם רוצים את זה על אול אוף פיים. פוגוסטיק אני צריך. לא אתה יודע מה. כן, אבל אני לא אשמור על כאלה שבאים בצבע, אתה מבין? טוב, פלאק יבול חשוב. בשוטינג, מה לשים? קורנר ספיישליסט, אני שם על הלופן. אני צריך רינג' אקסנדר כל כך הרבה.
כמו שעשיתי גם לפני שאמרת. טוב, אני מוכן. אני מריבה נראה. בוא נראה אתם את הבייג'ים של השוטים. אני קונה לה כמה סטרנס, אני אגיד לך. איפה אני רואה את זה? איפה? אוקיי, פרוגרשן, כמה סטרנס, אני אומר לך, 61. אני אגיד לך מה, אני עם 88 speed, 88 acceleration. אתה רוצה שאני אבוא עם center? אתה רוצה שאני אבוא עם הגלאס? בוא נראה את הגלאס. בבקשה שהגלאס הזה יהיה נמוך, בבקשה. מה קורה, קהל יקר? קהל יקר שלנו. פליימקינג גלאס קלינר לא על הפנים. טו-ויי פינישר. יכול להיות מעניין. גלאס קלינינג לוקדאון. בואו נראה את הגלאס. חבר'ה, אנחנו כבר מתאמנים, ואל תדאג. מה? באיזה שעה? לכל הצופים שלא שומעים, יהיה עוד משחק נגד ביירן, מי שרוצה יכול להישאר. לא נגד ביירן, אבל יהיה עוד משחק. כאילו זה מה שמודיעים לי פה באוזניה. 99 סטרנס, הקלאס קלינינג לוקדאון שלו, אני אגיד לך את הגובה שלו. איפה אני רואה את הגובה? וואו, איך פספסתי את זה? שמע, אנחנו מפגרים, תקשיבו, הגלאס קלינינג לוקדאון שלי עם 75 שלשות. מה הגובה שלו? הגובה שלו 6-11 כאילו. הוא קולע. בואו נראה את הבייג'ים. בייג'ים לא פסיטי פינישר רק, סבבה. קוויק דרו אול אוף פיימג' אקסנדר אול אוף פיימג' עוד זון. אתם רוצים אותי קורנר בטח, נכון? לא קלט שוטה. צ'ייס דאון אינטרספטור, רינג פרוטקטור, אני אוהב אותו יותר מפה, וואו. אתם לא צריכים אותי חסימות, נכון? שאתם רוצים שאני גם אחסום.
חבר'ה, לכל הצופים שהם פה בלייב, יש לנו משחק נגד קבוצה צרפתית. היא טובה מאוד, כמו שאומרים לי פה באוזנייה. בואו נראה מה אתם אומרים. חבר'ה, מה אתם אומרים על הביד? נראה לי שזה הביד הכי טוב שלנו, לא? שנייה, בואו נראה את הצ'אט. שמע, קוויק דרו, אני צריך הולופיים, קוויק דרו הולופיים זה קצת קשה לי, לא? חייב הולופיים, טוב, אני נכנס לפרויים. לבריאות. תודה לכל מי שאמר לבריאות מאחורי הטלפון. תודה רבה. שנייה אחי. שמתי רדי אחויה, שמתי רדי בויה, ואני דורש עכשיו אני יותר בעזרה, עכשיו יהיה לי יותר טוב. בוא נראה את ה... תן לי רואה את ג'אמפ שוט, נו, זרי, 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 זרי. מי? יש לו זריקה, בסדר, הוא קולע טוב. מה? הם יותר טובים מהקודמים? הם יותר טובים מהקודמים? הם יותר טובים מהקודמים? אותה רמה, בסדר. אז אני לא... אין לי מה כל כך להתרגש. למה אני יותר טוב מהם? נכון? צ'אט. צ'אט, אני יותר טוב מהם, חבר'ה. מי הם בכלל? מי הם בכלל? עכשיו שאני עם הגלאס ליני, איכס, מה זה העולם הזה? יו, איזה קבוצה. חבר'ה. יו, למה מכם שאתם עם צהוב עם צהוב? לא, זה לא אמיתי. אבל הם סופרסטארים, אה? איך הם... טוב.
כן. יופי חבר'ה! לא, לא שומעים אותך, כאילו שומעים אותך בפארטי. תשמעו, שומר עליי גארד, אתם רוצים לנסות, אתם רוצים לתת לי לנסות... Ты вот сюда. תן לי לבוא לך סימה אחת, תן לי לבוא לך סימה אחת. שמתי אותנו בזון. למה אנחנו לא משחקים עם זון וזהו? יאללה, נו. תוריד, תתן לי אותו.
שחקן אפס, אני מת, אחי. מה? אני, איי, כן, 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 כן. ואני בריא שעתיים וחצי לפני. תראו, אני רוקד. הנה אני! יואו! אולי שמיום, אני עומד כמו פסם. מה זה? גדול. כן חבר'ה, אני גם חושב. אבל אין מה לעשות. מעדיפים 2 על 3, נכון? אני נועל אותו. אימא לאיזה נעילה. אימא לאיזה נעילה. וום וום. עד שיש לי, ריבאונד אחד, עד שיש לי ריבאונד משהו וזהו קולע את זה ווייט, לא יאמן. הנה אני. יופי קפיצה. אחי, שמע, אני לא, אני בחיים לא מחטיא. שמע, אני אגיד לכם מה, יש לי פיין ביסט. ווואלה, אני בחיים לא מחטיא את הדברים האלה, אני לא מבין למה אני מחטיא את כל הדברים האלה.
מה זה, זה נוראי זה, מה זה, מה זה, מה זה הגלסים לוקדאון הזה של הבחינו הייתי סנטר שככה סטנדינג דנק 95, מה? בושה וחרפה. בצבע, בצבע. תשמע, אני לא מספיק להגיב אפילו, הוא כותב איתי. תשמע, זה השחקן הכי גרוע שראיתי. איך לא הבאתי את הריבאונדר, גאוד? אתם לא סומכים עליי. עד שהיה לי ריבון, נודר נדר דפקת היום בו שלחתי גדול אין וואן, יש! וואי, לא יודעת זריקת עונשין שלו, בעייתי מאוד. איך בום, 2-2 כמו גדול, כמו גבר. מה נראה לי עכשיו, את חסרה לי. אני שהבנו מזמן, אני לא יודע. תראה, תריצתי! תריצתי עוד אחד!
יודע איך למלוא את בלילה בזריחה, בבוקר בזריחה הלב שלי רק הבאת הרים בעיר הזאת את כל השבוע מת תני פה, תני פה הנה, קורנר גדול תעזור יש את השיים את הגבר אתה לא גבר והימים עוברים לי לאט ומיד נכללים לא עד תשמע הוא חתיכת גרוע תשמע טוב הלב שלי רק הבאת הרים הלילה איזה שיר של אייל סנט הנה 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 חותך לצבע תחתוך ותרים בעיר הזאת בין כל השבורים אני מקום ראשון אני לא הולך לישון הלילה גדול יום אני מצב לבד בחיים לא התאהבתי ככה ממשחק טורקי זה ענק אני מרגיש כאילו סיימתי משחק עכשיו הנה אני יואו גם מעביר מסירה שמיים בשואו טיים אחי הנה אני בצבע קורנר
חזרתי. האם יהיה פה קאמבק, סימן שאלה? אבל איך? איזה גלאס קלינר? מי פותח גלאס קלינר שלא עושה כלום? מי? יו, אני משתגע מזה שיצא את השחקנים האלה, או שאני לא יודע פשוט לשחק איתם, למה הפעילתי שלי מפלצת. וואו, זה חמה של שחקן. הנה אני בצבע! יופיקס! אני לא אקלל! יאו ברדי, איזה מאוס! תן לי את זה! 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 אל תכדרר! אל תכדרר! איזה גדול! תראו איך אני משנה את המשחק, צ'אט. הוא רוקד בפינה. יופי של הגנה. אני פה גדול. זה בלוק שלי. זה לא בלוק שלי. יו. בסדר, הכל בסדר. איזה לחץ. תעצור שלשה. יו. תן אותה. הנה אני בצבע! אני לבד! תשמע, אני לבד בצבע, אחי! תחתוך! תקשיבו, אני לבד בצבע, באמא שלי אתם מכריחים זריקות, אני אומר לכם דוגרי, כאילו, לא הייתי אומר לכם סתם, אני לבד, הם עוזבים אותי לבד, כאילו, מתחת לסל. גדול אני. קשה. אבל הייתה חותך, הייתה פנו. יש לנו הרבה פאולים לתת. אוי, לא. חפה עליי. חבר'ה, הגנה! הגנה, אני פה! לא! מה? איזה אפס! ג'י.
לייב שלי, האבות שלי. בזה אנחנו נסגור את הלייב. שמחתי נורא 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 נורא. טוב, אז חבר'ה, זה הסשן 2K שאני בעצם נתנו לי את ההזדמנות לשחק עם חבר'ה ממש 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 טובים. נכון, הפסדנו, אני גם לא שיחקתי עם שחקנים שהם נוחים לי, ולכן היה קשה לשחק, בשבילי במיוחד. זה לא המשתמש שלי, אז אל תנסו לשלוח לי בקשות חברות למשתמש הזה, זה באמת משתמש שהביאו לי החבר'ה. נורא נורא נהניתי. אני יודע שלא דיברתי הרבה, אני לא עושה הרבה לייבים, אבל אגב, אלה משחקים שאני משחק. אני לא עושה הרבה לייבים ולכן לא כל כך הייתי טוב בתפעול של לייב. שמע, אני אגיד לך למה לא היה לי כוח, שואלתי פה, אני אגיד לך למה לא היה לי כוח, כי שמע, אתה חושב, אתה יודע איזה מתסכל זה שכאילו וואלה אני בחוץ, אני אפילו לא מוסרים לי כאילו, כאילו לא סומכים עליי, כאילו זה לא שאני נוב לגמרי נוב אחי, פשוט, אתה יודע, אני לא שחק עם שחקנים שנוחים לי, אבל להעביר מסירות אני יודע. אתה מבין מה אני אומר? כן, שמע, כן, יכול להיות יותר טוב, אבל שמע אחי, כבר התחלתי לרקוד, באמת? מי תתבן עליי? לא נורא, הכל טוב אחי, לא לוקח אותו בצינות, הכל בסדר אחי. וואלה, אחלה של משתמש ונהניתי מאוד. טוב, בזה אני אסיים את הלייב חבר'ה, תודה שצפיתם בי, תודה שהייתם איתי פה בערב, מקווה שהעברתי את הזמן כמו שצריך. אוהב אתכם מאוד, והפנים לדרבי. אז תודה רבה על ההזדמנות, ואני אוהב אתכם מאוד. פיס.